הזכות לעורך דין בחקירה במדינת ישראל היא זכות יסוד, למעשה להבדיל מארצות הברית, ששם מותר ויש חובה אם נאשם או חשוד מבקש זאת, להיות נוכח יחד עם עורך דין בחקירה, ולמעשה גם עורך דין יכול לענות על שאלות בשמו, והדברים האלה למעשה מחזקים את, את החשש להפללה עצמית או הפללה ש, של מישהו שיודע בהודעת שווא, בעקבות כל מיני פסקי דין שניתנו בארצות הברית ובראשונה פסק דין מירנדה לגבי הזהרה וכו'. בישראל המצב שונה, אמנם המחוקק שומר על זכויות של נחקרים תחת הזהרה שחשודים בביצוע עבירה, וקובע שברגע שחשוד מבקש לפני החקירה ובנוסח ההזהרה צריך להסביר לו שיש לו זכות להתייעץ עם עורך דין. עורך דין שומר על זכויותיו של החשוד, מסביר לו מה מותר ומה אסור, מסביר לו מה זה זכות השתיקה שהיא הזכות להפללה עצמית, מסביר לו מה זה תרגילי חקירה, מסביר לו מה מתוכנן. להבדיל מארצות הברית, כפי שאמרתי, שיש חובה במידה והחשוד מבקש זאת, שהעורך דין יהיה נוכח בחקירה ואף יענה על השאלות בשמו. בישראל אין את הזכות הזאת כרגע. אנחנו מקווים שהחוק יתוקן ויאפשרו גם את זה בעתיד, אבל לכן חשוב כל כך לשמור על זכויות של חשוד, דווקא מכיוון שהעורך דין לא נמצא איתו בזמן החקירה, ודווקא שהעורך דין לא יכול לענות, אלא הוא צריך להיות לבד, הוא צריך לעבור את כל תרגילי החקירה, את הצעקות, את האיומים המותרים, כן? לא האיומים שאסורים כמובן, ולהתמודד לבד מול חוקרים מיומנים ומנוסים, וכשמדובר במישהו שהוא לא מיומן ולא מנוסה, וזה חקירתו הראשונית, הדברים הם מאוד מאוד מסובכים ומסוכנים, ולכן המחוקק קבע שלפחות הזכות להיוועץ בעורך דין תהיה לפני החקירה, ולא שהעורך דין יהיה נוכח בחקירה.